אזרחי אוקראינה התעוררו הבוקר ליומה החמישי של הלחימה. יום של ציפיות שהמסע ומתן עם רוסיה יוביל אולי להפסקת אש. ולצד הניסיון להידברות, הלחימה אינה פוסקת. פיצוצים נשמעו בשעות הבוקר המוקדמות בבירה קייב ובעיר חרקוב. רוסיה כבשה עוד יד והשתלטה על עיר הנמל ברדיניאנסק, הסמוכה למריופול. הכוחות הרוסים ניסו לפלוש לקייב ללא הצלחה. ומצבא אוקראינה נמסר, הם נכשלו. הרסנו שיירות של רכבים משוריינים, החיילים הרוסים עם מורל נמוך. הלחימה בחרקוב נמשכת גם היא, ולפי האוקראינים נפגע מחסן תחמושת מרכזי בעיר. לאודסה הגיעו 11 ספינות עמוסות בחיילים רוסים, אך לא דווחת פיצוצים באזור. בדוניינסק, הכוחות הרוסים תוקפים בלי הפסקה. ובדרום, מזרח אוקראינה, בעיר זפוריג'ה, הופצת שדה התעופה של העיר. Everything hopefully is under control. Supermarkets have big lines in here, but you know, people have united here, I would say. ברחבי אוקראינה גוברת המצוקה של התושבים. יש מחסור במזון ובדלק. העוצר בקייב הופסק. התחבורה הציבורית הופעלה בתדירות נמוכה וחלק מחנויות המסחר נפתחו. העוצר ייכנס שוב לתוקפו ב-10 בלילה עד 7 בבוקר. Now I feel very good because it's I finally see the sun. נשיא אוקראינה אמר היום לראש ממשלת בריטניה ש-24 השעות הקרובות תהיינה מכריעות עבור אוקראינה. אוקראינה ни на кого не нападала и не планирует нападать. Мы хотим жить в мире. Но для этого Путин должен остановить войну и уничтожение российской экономики. אוקראינה לא נלחמת רק מול רוסיה, אלא גם מול בלרוס, שמתגלה במלחמה כבעלת הברית החזקה ביותר של הרוסים, ששלחה כוחות נוספים להילחם באוקראינה, ובנוסף היום הם אישרו לרוסים לפרוס נשק גרעיני בשטחה. על פי הדיווחים, כ-400 אזרחים אוקראינים התייאשו מהמצב במדינה ופועלים בקייב יחד עם הכוחות הרוסים במטרה לרצוח את נשיא המדינה ולהשתלט על בירת אוקראינה. קוראים להם כוח וגנר. אז קצת מספרים על המלחמה עד היום. על פי נתוני צבא אוקראינה, עד היום נהרגו 5,300 חיילים רוסים. 352 אזרחים אוקראינים נהרגו במלחמה וכ-304 אזרחים נפצעו. 29 מטוסים ו-29 מסוקים הושמדו לצד 151 טנקים. ומספר הפליטים מהמדינה על פי האום הגיע ל-422,000. האוקראינים מתעלמים ממספר החיילים שלהם שנהרגו בקרבות, ואפשר שמספרם מגיע למאות ואולי יותר מכך. המספרים קשים מאוד, אבל האוקראינים לא מבטרים, נלחמים בנחישות, מפציצים שיירות של הצבא הרוסי ומסיבים לו הרבה מאוד אבדות. Російські окупанти знизили темпи наступу, але все ще продовжують спроби розвинути успіх на окремих напрямках наступальної операції проти України. בשעות אלו, משלחת של בכירים אוקראינים הגיעה לגבול בלרוס לפתוח במסע ומתן עם הרוסים במאמץ להגיע להפסקת אש בשלב הראשון. זה לא יהיה פשוט, לאור העובדה שנשיא אוקראינה דורש להצטרף באופן מיידי לאיחוד האירופי. Ми звертаємось до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України за новою спеціальною процедурою. Ми вдячні партнерам за те, що вони поряд з нами, але наша мета бути разом з усіма європейцями. עד שנדע מה יקרה בבלרוס, הלחימה נמשכת. יש הרוגים ופצועים. מאות אלפי פליטים ומיליוני אזרחים אוקראינים שנותרים חסרי אונים.